תודה רבה. בחרתי לסיים את ההופעה עם השיר הזה, כי השיר הזה היום מקבל משמעות כל כך הרבה יותר חזקה. כתבתי אותו לפני 15 שנים, והיום כשאני שם, בעולם, אני שר אותו ואני מרגישה כל כך הרבה דברים בתוכי. וזה סוג של סגירת מעגל ופתיחת מעגל. אז תודה רבה לכם שאתם חלק מהדבר הזה. תודה.